האמת, אני מתרגשת. סוף סוף יש לי הזדמנות להגשים חלום ולהיות יוטיוברת ביוטי, או בקיצור, ביוטרית. סופר פארם פותחת את האקדמיה לביוטריות, וכל מי שמכיר אותי אומר לי שזה כאילו הומצא בשבילי. אני יכולה לבלות חצי יום בפינטרסט, לעקוב אחרי מיליון בלוגריות אופנה, לזכור כל האשטג איזוטרי שקיים, ולהיות הראשונה שמעזה לצאת מהבית עם הבגד המוזר הזה. חכו רגע, תכף גם אתן תלכו איתו. מתחשק לי לספר לכולם על דברים שגיליתי. כי מברשת מחליקה לשיער, משקפי שמש או שפתון שנשאר כל היום? זה לא משהו ששומרים בסוד. עכשיו יש לי הזדמנות להיות חלק מהדבר הגדול הבא. ללמוד מאנשים שיודעים הכל על איפור, טיפוח ואופנה, ולהפוך לביוטרית מובילה. בדיוק כמו אלו שאני עוקבת אחריהן עכשיו. אני כבר באקדמיה. אם גם את תתקבלי, תוכלי להתמודד על הפרס הראשון המהמם, להפוך לביוטרית הבאה של ישראל ולטוס ללונדון לחוויית ביוטי בלתי נשכחת. רוצה להיכנס לאקדמיה? פשוט תלחצי כאן.